רוצים לקחת חלק בעולם של המחר? מתעניינים בסייבר ומחשבים? טופ גיק מזמינים אתכם להשתתף באתגר הסייבר קמפ, אולי לזכות בסייבר קמפ על חשבוננו, שיתקיים בפסח הקרוב בכפר הנוער מאיר שפיה שבכרמל. אתם קולטים? 3 ימים של כיף בלתי רגיל בתנאי פנימיה בחופשה הקרובה. כל שעליכם לעשות הוא להיכנס ללינק שמופיע בתיאור הסרטון למטה, לענות על השאלה מהו סרט הסייבר או המחשבים האהוב עליכם ומדוע, למלא את כל הפרטים בטופס וללחוץ על כפתור השליחה. כמה פשוט! בין כל העונים נגריל זוכה או זוכה אחת מאושרים שיזכו לחוויה נפלאה ומרתקת. וגם מובט פה במקס מהחנות שלנו לזוכה או זוכה נוספים. ההשתתפות מותרת לילדים ונוער מכיתה ז' ועד י"ב. מהרו, אפשר לשלוח תשובות עד יום חמישי הקרוב בשעה 20:00 בדיוק. אז יאללה, נתראה במחנה?